יצא לפני שבוע. שנייה, אני רוצה להסביר משהו. כשהייתי בת 13, זאת רחל החיון. מה שנאמר, אתה עוזב את באר שבע, אבל באר שבע לא עוזבת אותך. אין לך מה לעשות, תעשה מה שתעשה, זה לא יקרה. וזאת אישה שהיא אחת היקרות ביותר. אני חושבת שאני עשיתי את הבנות מצווה, את כל אירועי, משפחת אוחיון בכלל, לבאר שבע הם משפחה, ויש להם אולם שם, אני חושבת שעשיתי את כל הבנות מצווה ואת כל החתונות. דברי רחל, תעלת לי זאת פרחים. למה? אל תכנות. זה אמיתי, נכון שהיא מדהימה? אז לפני השיר הזה ככה